בקלפי באוסופיה, מזכיר הקלפי, זה כיתה יום. בבוקר אחוז ההצבעה היה קצת חלש, עכשיו אנשים מתחילים להגיע לקלפי, יכול להיות שמזג האוויר משפיע. אני מקווה שבמשך היום יגיעו הרבה אנשים ויממשו את הזכות שלהם להצביע. נכון לעכשיו לא נרשמו כל דברים שלא קשורים לקלפיות, ההצבעה מתבצעת בסדר מופתי. באחד הקלפיות תלוננו שהכנסת את כל החמור שלך בפנים. איפה? במועצה באוסופיה. הכנסת את כל החמולה שלך בפנים והיה שם קצת בלגן, מה אתה אמר? אנחנו נכנסתי לברך, לחצתי ידיים לכולם, ללא הבדל למפלגה או משפחה או חמולה, אלה לא, וגם אלה לא חמולה שלי, אין מהשוואת קרה אף אחד, אלה ראשי הציבור של העיר הכרמל שבאו ללוות את בן היישוב פה כדי להביא בשורה לכרמל, לאוסופיה, לדליה, כדי שבבוא העת יצטרכו שיעמוד לצידי כדי לפתור להם את כל הבעיות הקשות במקום. למרות כל המזג האוויר הזה, יש מצביעים, אנשים באים לקלפי? יש אווירה סך הכל טובה מבחינת היותי בין הכרמל ובין שני היישובים הללו, ואני בטוח שזה נותן את החום לצאת החוצה, ואני בטוח שהתוצאות ידברו בקלפי, שאנשים יודעים להעריך את בין המקום והלויאלית שלו למקום והערכה שלו למקום, מקום, למרות העסקנים שמנסים לעטות כף למקום אחר. אנחנו גם מקווים בהצלחה היום.